אני ביום שבת, אחרי הצהריים, נמצא בגשרון ליד נחשונים. ואין פה ממש שיטפונות, אבל הכיוון השני אפשר לראות מים שהתנקזו. בדרך כלל כאשר יש גשמים חזקים, הכל מלא פה מים, וזה המקום שרציתי להגיע אליו. שם יש את המחצבה. אני לא יודע פה מה בונים. זה פעם היה כביש שהיה נוסעים איתו לכיוון כביש, לכיוון ראש העין. זהו, זה כל הטרקטורונים באים מהצד ההוא, יש שם שביל, ונכנסים פה ועושים פה תחרויות על הצדדים. כן, יום חורפי, ואני שמח שהגעתי באור יום. הנה השמיים. והנה הטוסון שלי, שאני אוהב אותו מאוד, לוקח אותי לכל מקום.